אחי, אתה מאמין שיש מכוניות שנגמרות מהר יותר מכרטיסים להופעה של טיילור סוויפט? כמו המהינדרה BE6 בטמן אדישן. התכשיט הזה הוא לא סתם SUV, הוא אגדה מיידית. רק 999 יחידות שוחררו. ותתפלא, הן עפו ב-135 שניות. זה מטורף. מהר יותר מהפלאש, אתה קולט? מה מיוחד בו? וייב ברוס וויין אמיתי. מראה כהה, מרשים, עם נגיעות שצועקות, אני בטמן בחנייה. זה לא רק מכונית, זו הצרה. אתה לא נוהג בה, אתה משייט בעיר, גם עד למאפייה. הרעש? זה הצליל של צדק אורבני אח שלי. הפגם? טוב, עם כל הוויז'ואל של הבטמוביל, מצפים לכפתור הוצאה או וו טיפוס, נכון? אבל בונה, אתה פשוט תצטרך לשלם אגרות כמו בן תמותה ולהתמודד עם פקקים. בלי כוחות על בתא המטען, לצערנו. אבל למי אכפת מחוסר הגאדג'טים? זו הבלעדיות, תחושת הגיבור שעוטפת אותך. זו ההרגשה שיש לך משהו שכמעט אף אחד לא השיג. זו המכונית שגורמת לך להרגיש כמו האביר האפל גם בלי הגלימה. זו האומנות של להחזיק פיסה מהאגדה. באמת, המהינדרה BE6 בטמן אדישן מוכיחה שלא צריך להיות גיבור על כדי להיות אגדי. זו התשוקה, RW מוטורס בדם.